כשהוא היה בגיל 11, אמר לי, סבא, אני רוצה להיות לוחם כמוך. אני רוצה להיות אלוף משנה. אני אומר לו, הדודים שלך לא עברו אותי. אבא שלך לא עבר אותי. הוא מסתכל עליי בחצי עין, ואומר לי, סבא, אני אעקוב אותך מימין. אני הייתי מאושר. הייתי מאושר. ג'מאל ילד כמו מלאך, ילד שאוהב את החיים, ילד שובב, ילד שכל הזמן עשה קטעים בשביל להצחיק את האחרים. גדלנו ביחד מגיל 1 עד 5, אנחנו התחנכנו בקיבוץ געתון. אנחנו חיים במדינה, והשפה הרשמית שלה היא שפה עברית. רציתי שישתלבו בחברה יותר, כי אנחנו היינו כל שישי שבת עם חברים מהעם היהודי. הילדים שלי גדלו בבית שכולם קצינים. גם אבא וגם סבא וגם הדודים. ג'מאל כל הזמן ראיתי בו שהוא רק הדרך שלו לצבא. הוא רצה להיות בצבא כמו אבא. לפני שהוא התגייס בעצם ידע שהוא הולך להתגייס ליחידות מיוחדות. מפה לשם התגייס לצנחנים, היה ב-101. באמת, מה שאמרתי בטקס על כל משימה שתוטל עלינו, אני באמת התכוונתי לכל מילה. וזה רק לעבוד ביחד. לבד, זה לא ילך. אז שיהיה לו כולנו בהצלחה והצלחת התחלות חדשות. 6:30 ב-7 באוקטובר. התחילו כל האזעקות. הוא ישר ירד לדרום. כשהוא יצא, הרגשתי שיש, כאילו, ג'מאל לא חוזר. אז לקחתי את הטלפון וצילמתי אותו, ונשקתי אותו 10 פעמים. הוא אומר לי, אבא, אנחנו נכנסים למלחמה. המלחמה הזאת הולכת להיות מלחמה קשה. והסיכוי שאני אחזור מהמלחמה הזאת יכול להיות שאני לא אחזור. ואם אני לא אחזור מהמלחמה הזאת, אתה חייב להיות גאה בי. בודקות מאבא וגדעון. זה 3 ימים לפני האסון. זה היה ביום רביעי. אני בא לצאת מהחמ"ל, ואז החברים שלי אומרים לי שסדרנו לך הפתעה. השגנו לך אישור שאתה יכול לדבר עם ג'מאל במכשיר קשר. עושים לחדש חם. אתם חוד החנית של הלוחמים, תשמרו על עצמכם ותישארו כמה שצריך בפנים ועד הניצחון. מתגעגעים מאוד ואוהבים. תודה רבה, אבא יקר. עידן, מזל טוב על הדרגה. קודם מאחל לך הצלחה רבה, מתגעגע אליך, אוהב אותך, מחכה שתחזור, עד הניצחון אחי. בעזרת השם, גדעון, גם אתה מברוק על הדרגה. תודה קודקוד. אני כמנהלת מקיף, אני כל שנה ביום הזיכרון, אני עומדת ונואמת על החללים שנפלו בכפר. כל פעם שאני יושבת שמה, מסתכלת על השמות, אומרת, אני לא יודעת למה יש לי הרגשה שעוד שנה או שנתיים אני אראה אחד מהמשפחה, כי כולם לוחמים. ביום הראשון שקרה האסון, ואמרו לי שהוא נהרג עם עוד 2 חבר'ה, והם היו הפיקודים של ג'מאל. והחלטנו שבשבעה אנחנו נוסעים אליהם, למשפחה של שחר. אנחנו נכנסים לתוך הבית, ואנחנו פותחים את הדלת, פתאום אנחנו רואים תמונה גדולה של ג'מאל, ותמונה קצת יותר קטנה של שחר. אנחנו אומרים, כאילו, בוא'נה, מה קרה כאן? אומרים, אתם איבדתם בן אחד, אנחנו איבדנו 2 בנים. ג'מאל מבחינתנו היה בן בית. ג'מאל היה הכל בשביל שחר. בנימין, בחור חרדי מבית שמש, עולה מארצות הברית. שחר, משפחה דתייה מירושלים, וג'מאל הוא דרוזי מכפר פקיעין בגליל. 3 נלחמו במלחמה הזאת כישראלים גאים. הגיע הזמן שנהיה שווים, אין ליהודים, אין למדינת ישראל. עדה כמו העדה הדרוזית,
שהיא שותפה, שותפות אמת. אני מתגעגע. שהוא היה בא אליי, לא היה עומד לסבא. הוא נותן לי כאפה ככה, הוא אומר לי, היי, סבא שלי, ומחבק אותי. כל מה שקשור לג'מאל אני אתגעגע. כשאקום בבוקר, אכין לו קפה. תמיד היה שואל אותי אם אני נראה יפה, מה אלבוש את זה או את זה. הייתי לוקח אותו אולי חזק, מחבק אותו המון המון, ואני אומר לו שאני גאה בו, וגאה על כל מה שהוא עשה, שאני אוהב אותו מאוד.